כותרת, עוד ידיעה, עוד מבזק, עוד פרשנות, עוד פוש, עוד התראה, עוד פוש אחד קטן. כדי להבין מה באמת קורה, צריך עוד. עוד יום, מבית כאן הסקטים, מיכל רשף, עקיבא נוביק וגילי כהן יוצאים מהאירועים שעל סדר היום כדי להבין לעומק את הסיפורים שמאחורי הכותרות. את החדשות אתם כבר מכירים. אנחנו כאן בשביל הסיפורים. עוד יום, עכשיו ביישומון כאן ובכל יישומוני הסקטים. שומעים? החג הזה בטיב טעם יהיה אש! סטייק סינטה עגל טרי ב-89 שקלים ו-90 לקילוגרם, וגם הורדנו מחירים על 3,000 מוצרים מובילים למחירי שופרסל דיל. תדליקו את המנגל, אני בא! טיב טעם, החופש לבחור, פתוח בשבת ובחג, כפוף לתקנון ולתנאי המבצע. שלב ב' להצלחה של פלס דיור מוגן להבים. לנוכח הביקוש הגובר, הקדמנו לפתוח שלב מחירות נוסף של מגוון דירות בסטנדרטים גבוהים. לפרטים כוכבית 3666. פלס דיור מוגן להבים. כוכבית 3666. עד גמר המלאי. יש רכב ימני? יש 0 קילומטר? יש סו? יש הכל! לובינסקי טרייד אנד ליס. כל פתרונות הרכב במקום אחד. לובינסקי טרייד אנד ליס. כוכבית 3008. בונים סוכה? שלומית ממליצה על מחסני תאורה. אסף מוגן מים לד תקני לסוכה, כולל כבל וטקע, ב-39 שקלים בלבד. כן, ב-39 שקלים בלבד. שלומית יודעת מה היא עושה. מחסני תאורה. עד גמר המלאי. מקום ראשון. ועכשיו, מקור ראשון לכל חגי תשרי במתנה. להצטרפות התקשרו כוכבית 9248, כפוף לתקנון. אמיל ים רוסי ויובל אלבשן. כאן, אחרי החדשות. רשת ב', כל ישראל מירושלים. בוקר טוב, השעה 8, הנה החדשות מפי רונן פולק. התאונה שבה נהרג ילד כבן 12 בערב יום כיפור.